מפסיקים לעשן במכון אברהמסון. למעלה מ-20 שנות ניסיון בגמילה מעישון בדרך טבעית. 1-770-20-10. בתקופה הקרובה תשמעו כאן בערוץ 10 על הצורך להפסיק לעשן, ואף פעם זה לא מאוחר כידוע. ניסיתי רייקי, טיפות באך. ניסיתי את המסטיק. הסיגריה פלסטיק. שיאצו. ניסיתי לא לקנות. בשעת בוקר מוקדמת מחכים 7 אנשים לטיפול אחד שאמור לגמול אותם לתמיד מעישון. הם לא מכירים זה את זה, אבל הם חולקים יחד רגע יקר, הסיגריה של הבוקר. יום בבוקר הדלקתי כמה סיגרות ואמרתי זהו, מספיק, כאילו. פעם כך הם אומרים, זו הסיגריה האחרונה באמת. מה שאני רוצה, תשבי הכי נוח שאת יכולה. זה בדרך כלל טיפול שנעשה בשדה האלקטרומגנטי, הכל עם אנרגיות טבעיות בלבד ובעזרה של קריסטלים. מדמיינת שאת איפשהו בטבע. אף פעם לא הצלחתי להיפטר מזה לגמרי. ברוב המקרים זה טיפול אחד ואנשים נגמלים. בערך בין 10-15% מהאנשים צריכים טיפול נוסף. מפסיקים לעשן במכון אברהמסון. למעלה מ-20 שנות ניסיון בגמילה מעישון בדרך טבעית. 1-770-20-10.